העולם מתפתח ומתקדם והוא מביא ילדים אחרים. בואו נתחיל מזה כשכל התחום של הטכנולוגיה מאוד מדבר אליהם ומאוד מפעיל אותם ומסעיר אותם. בכיתה רגילה יש לך שולחנות וכיסאות, זה האופן היחידי של הישיבה. והוא לא מתאים לכל ילד. יש ילד שצריך לעמוד בשיעור, יש ילד שצריך ללכת בשיעור, יש ילד שצריך לשבת על משהו רך וילד שצריך לשבת על משהו קשה. יש לנו 32 ילדים, בערך 32 רמות. ישבנו עם המורות, ואז התחלנו להיפגש אני ועינת. בהתחלה כל הזמן מה שרץ כל פעם זה ליצור מרחבי למידה. היה לנו איזה רעיון ואמרנו, כן, מה, נשבור קירות, נשים פרקט, יאללה. עכשיו 12 בלילה, אנחנו בסוג של לילה לבן, מחר אמור להסתיים הפרויקט. ילד בוא ופתח לי את הדלת ותוביל אותי בדרך שנוגעת בעולם. כל הכוכבים שבשמיים משתקפים אז בעיניים ודומעים אל תוך הים, אל הים. בשבועיים האחרונים התחלנו לעשות יום כן יום לא בעבודה אחרי ארוחת ערב, ועכשיו נכנסנו לשלושה ימים רצופים כאלו, והיום זה השיא של השלושה הימים האלו. אז יש עייפות מצד אחד, מצד שני יש סוג של בלילה לעבוד זה די מיוחד, יש איזה, אתה קצת מחוץ לזמן, אתה מגיע בזמנך פנוי לגמרי, יש איזה, אנחנו בדרך כלל מקבצים אנרגיה, עובדים כמה אנשים על אותו דבר, וזה יוצא די שמח. אל הים, בוא וקח אותי לשם, כל הפחד נעלם, ראיתי בתוך רסיס של גן, פנים של מלאך, אולי של ילד, בוא ופתח לי את הדלת, ותראה לי שהדרך מלאה בסימנים. יש איזושהי פתיחה של הלב, שיש חיבה שזורמת. זה הדבר שאני מרגיש. אני גלית, אני מנהלת בבית ספר, אני מנהלת עם נילי ביחד. זה שינוי שכאילו כבר קרה, רק היינו צריכים להתאים גם את הסביבה הפיזית בשביל להבין שככה זה נכון לנו ללמוד. צריך לבנות מחדש סוג של סדר בתוך הכיתה שעונה על כל הצרכים. הילדים מנהלים לעצמם איזשהו מהלך של למידה אישי. זה משנה את כל העניין של התפיסה של מורה, התפיסה הרגילה. שכל התלמידים יושבים מול המורה על כיסא, בשולחן. פתאום חלק ישבו על מזרון, וחלק ישבו על הספרייה, וחלק ישבו על הרצפה. שכל אחד ילמד מה הדרך הטובה לו ללמידה. שהיא לא חייבת להיות דרך שמתאימה לכולם. האתגר היה להצליח בחללים שהם מאוד קטנים, לייצר פינות שונות. תלמיד מגיע, הוא מקבל איזשהו דף הנחיה, והוא בוחר לו את הדרך שבעזרתה הוא רוצה ללמוד. השולחן העגול הזה הוא יהיה שולחן שצמוד לקיר, ויהיה אפשר לפתוח אותו ולעמוד סביבו, וגם בגובה של המידה. לפעמים זה טוב לילד גם לשבת מול הקיר, זה חלק מהעניין של המדפים הנפתחים האלה, זה יוצא משהו אחר, זה לא כמו לשבת בשולחן שהוא פתוח ואתה מסתכל על לוח, יש פה איזה רגע כזה. זאת הכיתה הכי כיפית בעצם, לדעתי. זו הכיתה של ההוראה המתקנת. לא אמרו לנו עליה שום דבר, והיה אפשר די להתפרע. היא נראית קצת אחרת, היא יותר ככה, יותר נעימה, יותר שקטה. אז הוספנו את הפינה הזאת למין משחק כזה, או שילדים שאוהבים מרחבים יותר כוחיים כאלה, שאפשר גם להתרחק קצת מהמצפה ולהיות בגובה. יש את הארסל, שזה ארסל כיס כזה, שאפשר ככה לשכב בפנים, אפשר להתקרבל בפנים, אתה יכול פתאום לראות, לא להיראות. וזה גם מבוגרים. ויש את השולחנות משושים האלה, שמה שנחמד בהם זה שאפשר לקבץ אותם למין מקבץ כזה, ולשבת סביבם. למשל זה אחלה של שולחן משחק, אני מדמיינת
בדבר הזה של מרחבי למידה, אתה יכול לכוון את הילד למה שהוא הדלת שלו. אתה יכול לפתוח לו את הדלת שלו בתוך הכלים שהם הכלים שלו, שהם יותר נגישים לו, יותר טובים לו. נראה איך זה יעבוד, אבל זה נורא רצינו, שיהיה באמת את האפשרויות האלה. זה דורש עבודה, אבל היא טובה, אני שמחה.